הכוונה שלנו במיינדפולנס הוא באמת להביא את התודעה למקום שבו אנחנו שולטים, ואנחנו לא מאפשרים לה ללכת לאן שהיא רוצה, כיוון שאנחנו פועלים אחרי הרגשות והמחשבות שלנו, אנחנו רוצים באמת להיות אלה ששולטים על התוכן. ונכון שאנחנו לא בשליטה. העובדה שאנחנו יכולים לקום בבוקר עם מחשבות אחרות, עם תחושה לא נעימה, עם אין רגש, אין חשק, וקשה לנו מאוד to shake it off, כך שזה כבר מסמן לנו שהאלמנט של השליטה על התודעה הוא בא מהמקום שבו אם אני לא ער למה שקורה, כל מה שרוצה עולה. ואם יש דברים לא מטופלים או דברים שהדחקתי או שאני משתדל לא להתעסק איתם, כי נדמה לי שאם אני אתעסק איתם זה יהיה גרוע יותר, הם יעלו באופן לא מבוקר כשאני לא נוכח. אז הרעיון הוא באמת להביא את עצמי למקום שבו אני מתרגל את הריכוז ואת יכולת השהייה הזאת במה שאני עושה, ואיפה שאני נמצא, ואיך שאני מרגיש ברגע הזה ומה שקורה סביבי, לאורך כל היום. ללכת במיינדפולנס זו תחושה אחרת מללכת כשאתה כביכול רדום או על מצב אוטומטי. אתה שם לב לדברים, אתה נוגע בדברים מיד, אתה מטפל בהם מיד. למה זה חשוב? במקומות שבהם באמת אנחנו, כמו היום, פוגשים בתוכן שלילי, אנחנו יכולים באמת לשים סטופ וקאט לזה. אם אני יודע שראיתי מספיק ושמעתי מספיק וזה מתחיל להכיר את התודעה שלי ואת התוכן, אני יודע לעצור כי אני מבין שזה פוגע בי. והמקום הזה שבו אני גם מזהה שהחרדה עולה או מחשבה שלילית עולה, הוא גם הזדמנות נהדרת לבוא ולהגיד אוקיי. פה אנחנו עוזרים לזכור שהחיים הם הרעים לכל דבר, שום דבר לא השתנה, אמנם המציאות קצת פוגשת אותנו די בעוצמה, אבל מצד שני היא גם לא השתנתה, וזה המקום הזה שבא ואומר, תהיה חכם. אל תלך אחרי מחשבה שעלולה להוביל אותך למקום שבו אתה תעשה את עצמך חולה כשאתה לא. למה אנחנו עושים את זה? כי אנחנו יודעים שהתודעה יודעת לשכנע אותנו. המדע יודע להוכיח שיש לנו מנגנון בתודעה שגורם לנו להאמין למסרים שליליים, להביא אותנו למקום שבו מעגל הדאגה הופך לחרדה ואנחנו לקודים. והרעיון הוא לבוא ולומר לו, זו לא המציאות. אם אני באמת כרגע בריא ואין שום דבר איתי שהוא לא בסדר, אין שום סיבה שאני אהיה במחשבות שליליות על מה שיכול להיות בהמשך. לא מועיל לי. ואם אני שמתי לב שאני נמצא במקום הזה ועצרתי את זה בזמן, אני מונע ממני אולי התקף חרדה עתידית וגם פגיעה בגוף ממשית, כי כל הדברים האלה בסופו של דבר מתנקמים בנו. כשאנחנו עצבניים, כשאנחנו לחוצים ומתוחים, האזורים האלה ישר נפגעים, אנחנו מרגישים איך הגוף נכנס למגננה. ולא בכדי, היא מקבלת מסרים שליליים שאומרים לה שזה המצב. אנחנו צריכים להפעיל את המערכת השנייה, מערכת שהיא באה להרגיע. אותו סודינג מקניזם שתינוקות משתמשים בהם, הוא כאן, הוא קיים, אנחנו פשוט שכחנו שהוא קיים. ואנחנו יכולים בכמה דקות, אם אנחנו מרגישים קצת חרדה או קצת מתח, או מישהו מהסביבה שלנו מרגיש ככה, ללמד אותו. לעשות את אזור החזה 10 דקות, לאזור את אזור הבטן. אלה שני מקומות שמשחררים במוח חומרים, מפרישים חומרים שמרגיעים אותם. לשבת למדיטציה, לקחת 10 דקות להירגע, להביא את התודעה בחזרה למקום שבו היא חושבת בצורה לוגית, ולא ממקום הישרדותי. כל זה אפשרי אך ורק כשמיינדפולנס נמצא. אם אני לא נמצא במקום של מודעות ונוכחות, הדברים עולים, ורגע אחד אני פשוט עלתה לי מחשבה, המחשבה הזאת מספיק מפחידה כדי שאני אתעכב עליה, מחשבה נוספת תבוא להוסיף עליה, ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ואני כבר נמצאת עמוק בפנים, יהיה לי מאוד מאוד קשה לצאת מזה. אנחנו רוצים לתפוס את הדברים בזמן,
לא לתת לכאב ראש אחד קטן להפוך למיגרנה, זה הרעיון. אז 10 דקות האלה, אם אנחנו נכניס אותם בין לבין או ברגעים שבהם יש לי קושי, סיים. אנחנו יכולים לקחת את 10 דקות ולחלק אותם אם אנחנו רוצים. העיקר שאנחנו עושים את זה. העיקר שאנחנו מחזירים את התודעה למקום שבו המאזן החומרים שבה יש עם הפרישה, הדרך שבה המחשבות עוברות, במוח, הוא מהמקום שמטיב איתנו. כי מה שקורה במצב רגיל, התודעה שלנו מקבלת את המסרים, היא מקבלת אותם דרך 2 בוטנים שנמצאים פה, קוראים להם האינסולס, הם מחוברים לאמיגדלה, שהיא שם מדויקת ושם בודקת אם יש לנו סכנה. זה המקום תחנה מספר 1, האם חייו של האדם הזה נמצא בסכנה. כשאני עובד על המיינדפולנס, אני עושה לזה בייפאס. אני משנה את הנתיב ומעביר את הכל למקום שבו חשיבה באמת עובדת. אם באונה הימנית או באונה השמאלית, אוקיי? אז שימו לב, אם אנחנו נמצאים ברגע אחד של אי נוחות, לא לתת לזה לעבור, לא להגיד לזה יעבור לי ככה. לעצור, להכיר בזה שזה עובר דרכי, יש לי רגע של חשש, יש לי רגע של אי נוחות, יש לי רגע של עצב, יש לי רגע של פחד. זה בסדר לדבר על זה עם עצמי, זה בסדר להכיר ברגע, לעשות בדק בית, לבדוק שהכל בסדר, ולחזור לעניינים. לא לבזבז את הזמן ואת האנרגיה על דברים שלא בקיים. כשאנחנו נמצאים בעשייה, יש לנו נטייה הרבה לקחת את העשייה ולהשתמש בה כדי להרחיק את עצמנו מתוך המחשבה השלילית. אז זה בסדר גמור. זה עובד יפה לרובנו, לא סתם אנחנו הופכים פרפקציוניסטים, זו אסטרטגיה, אבל האסטרטגיה הזאת לאורך הזמן לא ממש עוזרת לנו. אנחנו הופכים להיות מאוד יעילים מצד אחד, אבל מצד שני, הדברים רק הולכים ונערמים, כמו שאמרתי קודם. אז אנחנו רוצים לאזן את הדבר הזה. להתמקד בעשייה, כדי להחזיק את התודעה במקום שהוא מקום טוב, מצד שני לא להדחיק, לא לשים בצד, להסתכל על זה, לטפל בזה מיד ולסיים עם זה. זאת הכוונה שלנו. אנחנו ניכנס עכשיו למדיטציה שנייה. הכוונה שלנו במדיטציה השנייה, אנחנו הולכים לעשות ויפאסנה. ויפאסנה הוא בעצם מיינדפולנס של כל החלקים שלנו בגוף. למה אנחנו כל כך קשובים לגוף הזה? כי אנחנו שוכחים ממנו רוב הזמן, ואנחנו חושבים עליו בדרך כלל כשהוא כואב. אנחנו אף פעם לא עוצרים כדי להודות לזה שקמתי בבוקר ואני מרגיש מצוין ויש לי אנרגיה. אנחנו שמים לב להבדלים כשאנחנו עוברים ממצב של חולי לבריאות או ממצב של בריאות לחולי. שזה די מדהים. אנחנו מפספסים פוטנציאל אדיר של שמחה שנמצא באמצע, שבו אני מרגיש מצוין ואני יכול לחגוג את זה שהגוף שלי נמצא במקום טוב והתודעה שלי נמצאת במקום טוב. ולכן הוויפאסנה בעצם מלמד את התודעה לעשות בדק בית, להתעכב, אומרת לנו להיות ערים, אומרת לנו תתעוררו רגע, האיברים האלה שאנחנו מפעילים אותם על בסיס יומיומי, הם לא פועלים סתם, המערכות שמפעילות את כל הדבר המופלא הזה צריכות וזקוקות לתשומת הלב שלי, ובעצם אנחנו נכנסים לקשב מאוד מאוד עמוק. הרצון שלנו הוא להיכנס כמה שיותר עמוק, כי לגוף הזה יש זיכרון, כי חלק גדול מהצלקות הרגשיות גם מופיעות בגוף, בתחושה שבעצם נחרטה שם, ואנחנו רוצים להיות קשובים לסימנים, כי הכואב הזה רק בא ולהגיד, שים לב, משהו עולה, אני זקוק לתשומת לב. אז אנחנו נשכב, תרגישו הכי בנוח, תתנו לגוף הזה ליפול כמה שיותר עמוק על המשטח בו אתם נמצאים. קחו 3 נשימות עמוקות. שום דבר לא בוער עכשיו. תאפשרו לכתפיים שלכם ליפול על המשטח.
לעמוד השדרה שלכם להיות נוח, ולגוף להתרחב, להתפשט על המשטח הזה. הוא מחזיק אתכם, אפשר לשחרר את כל השרירים, לעצום עיניים, ואנחנו נתחיל בכפות הרגליים שלנו. נחוש עד כמה אני מודע לכפות הרגליים שלי, לבוענות, לקרסול, כמה אני מודע לעצמות שבהן. לאט לאט נעלה את תשומת הלב לאורך הרגל, נעצור באזור הברכיים, נושאות משקל, עומדות להקים אותנו, להושיב אותנו, להשכיב אותנו. איך אלה מרגישות, האם יש שם מתח, תחושה של קור, חום, כאב. נעלה לאט לאט לאזור השוקיים. ניתן התניה לתודעה, נבקש ממנו לשחרר עוד קצת. לשחרר. נעלה לאזור האגן. הרפואה הסינית זה מקום היצירה שלנו. הוא המקום שבו השתוקקות נמצאת. נבדוק את האזור הזה, איך הוא מרגיש, חם או קר. אלמנט האש נמצא שם. כמה בנוח אני מרגיש עם האזור הזה. האם הוא מקבל ביטוי אצלי בגוף. רוצים לאפשר ולשחרר את אזור היצירה. נעלה לאט לאט, ואנחנו נעצור כמה סנטימטרים מתחת לטבור, אזור הסולר פלקסוס, אזור הבטן. אנחנו באמת נתעכב על האזור הזה שאוגר את העצבים שלנו, המתחים שלנו, הכעסים. איך הבטן מרגישה, האם יש שם מתח, קפצות, רפיון. תן התניה לתודעה לשחרר את מה שיש שם. לשחרר. לאט לאט נעלה את תשומת הלב לאזור הלב. איך זה מרגיש? אם הלב שלי מרגיש פתוח, סגור, עשו לו מקום.
כמה אני מזדהה עם הלב הזה, כמה אני קשוב אליו, כל מה שהוא עושה בשבילי, כל פעימה ופעימה, מתנה. איך הלב הזה מרגיש? ניתן לבקש מהתודעה, מההתניה, לפתוח את הלב, לפתוח את הלב. לאט לאט נעלה לאזור בית החזה, כלוב החזה. קח תשומת לב לנשימה הזאת, לריאות האלה. כמה כלילה מרגישה הנשימה שלי. כמה פתוח בית החזה שלי. כמה עמוקה השאיפה. כמה ארוכה הנשיפה. אם אני מרגיש משוחרר בבית החזה, או אני מרגיש משקל או מרכה, ניתן התניה לתודעה לשחרר. אין סיבה לפחד ואין סיבה לחשש. לשחרר. הקשרים להיפתח. ונעלה עם תשומת הלב לאט לאט לאזור הגרון. נתמקד בתחושה, האם יש לי מקום שם, דרכי הנשימה שלי חופשיים. קשה לי לנשום, אני מבקש לשחרר, לפתוח, לאפשר. נעלה לאט לאט לאזור הצוואר, השכמות והכתפיים. נשחרר את הרצועות, נשחרר את המשקולות. מה עוד אני יכול לשחרר? מה עוד אני יכול להרפות? התניה לתודעה לשחרר את כל המשקל, את כל המתח. הכתפיים שלכם ליפול עמוק לתוך המשקל.
כל הנתיבים פתוחים. נעלה לאזור הפנים. אנחנו נתעכב על הפנים האלה ונבקש לשחרר את השרירים הקטנים. נחליק את המצח. נאפשר ללסת התחתונה והלסת העליונה להשתחרר. ולהכל איפור. תאפשרו להכל. שחרר את הלחץ שיש על גלגלי העיניים. נשום. שרירים מאחורי האוזניים. ממרפא הכל. תן הפניה לתודעה, אין מתח בתוכו. אין מתח בתוכו. נעלה תשומת לב לתודעה עצמה. איך היא מרגישה? נאפשר אולי להתרחב. יש מתח עדיין לשחרר. ניקח 3 נשימות עמוקות.